הלו, שלום, ברוכות הבאות, ברוכים הבאים. אנחנו במעגל ריפוי, כחלק מהפרויקט שלנו של קהילת תטא-הילינג בנתינה לקהילה, לקהל הרחב. אז אני מזמין אתכם להצטרף. נתחיל באיזשהו ניגון, ורציתי להביא איזשהו ניגון שאני מרגיש שהוא מאוד מאחד, ניגון שקשור ומחובר לתפילה, ואולי אתם מכירים את התפילה שנכתבה על ידי לאה גולדברג, בלחן של חברה מאוד יקרה שלי, גלית שמש. אז בואו ככה נפתח את המפגש הזה, את מעגל הריפוי הזה באיזשהו ניגון. אני חושב שהצלילים מאוד בטח בקלות תתחברו לזה. למדני אלוהי ברך והתפלל על סודה לקמל, על נוגה פרי בשל, על החירות הזאת, לראות, לחוש, לנשום, לדעת, לייחל, להיכשל, למד את שפתותיי, ברכה ושיר הלל, והתחדש יומך עם בוקר ועם ליל, לבל יהיה עליי יומי כתמול שלשום, לבל יהיה עליי יומי הרגל. למדני אלוהי ברך והתפלל על סודה לקמל, על נוגה פרי בשל, על החירות הזאת, לראות, לחוש, לנשום, לדעת, לייחל, להיכשל, למד את שפתותיי, ברכה ושיר הלל, והתחדש זמנך מבוקר ועם ליל, לבל יהיה עליי יומי כתמול שלשום, לבל יהיה עליי יומי הרגל, לבל יהיה עליי יומי כתמול שלשום, לבל יהיה עליי יומי הרגל. אז שוב, ברוכות הבאות, ברוכים הבאים לכולם. אריה, ערב טוב. אתם גם מוזמנים לכתוב איזה הערה בתגובות, שאני גם אראה ככה מהצד השני שאתם נמצאות, אבל אני גם יכול להרגיש את זה. אז פשוט בשביל להכניס את עצמנו ככה קצת לווייב. אני מניח שרובנו נמצאים בבית, ככה בין כל העיסוקים עכשיו די מוקדם בערב, אז כזה להקדיש את הזמן הזה כזמן שאנחנו יכולים באמת למקד כוונות. זאת בעצם עת רצון. עת רצון זה זמן שאפשר לחבר את הכוונות. אז אני מרגיש שהרבה פעמים מאוד עוזר לי קודם כל להתחבר שנייה לגוף. אפשר לשלב אצבעות, להתמתח טיפה, כמה כיף להרגיש, תודה שיש לי גוף פיזי, ריאות שנושמות, וכתפיים, וידיים, וכל הגוף שלי. אז אפילו טיפה ככה
ללטף קצת את הפנים, את הראש, קצת לתת אהבה והודיה לגוף הזה, שהוא בעצם המרכבה של הנשמה שלנו. המרכבה והמקדש של הלב שבתוכה, ככה, שבתוכו היא שוכנת. אז כן, אז אני מאוד מאוד שמח על ההזדמנות הזאת לחלוק איתכם את הזמן הזה, ולהשתמש במה שאנחנו בעצם יכולים לעשות. כי אני מרגיש שהתקופה הזאת מאוד מחדדת כל מיני דברים שאנחנו לא יכולים לעשות. אני לא יכול כרגע לצאת ולהיות בכל מקום שאני רוצה, אני לא יכול בהכרח באותה קלות לחבק את כל מי שאני רוצה. ויש המון המון הגבלות. אני נמצא כרגע בפורטוגל, דרך אגב. וכאן יש מין עוצר כזה כבר מהשעה 1 בצהריים, בעצם הכל נסגר. אבל יחד עם כל הדברים האלה שאנחנו לא יכולים לעשות, יש המון דברים שאנחנו כן יכולים לעשות. ואני מרגיש שבמידה מסוימת, כולנו, כל המטפלים, מטפלות, מרפאות, אנשי ונשות הריפוי והחיבור והרוח, יש לנו איזושהי יכולת מאוד מאוד מיוחדת להתחבר מעבר למרחב ולזמן. כי אנחנו כן בדרך כלל כבר למדנו איך להתחבר אל הרוח הגדולה, אל בורא כל שישנו. ובעצם זה מאפשר לנו לפעול מעבר לכל ההגבלות האלה. וזה גם מאפשר, אני מרגיש, הרבה פעמים מתוך המקום של ליווי של אנשים ונשים בכל מיני מקומות בחיים, בכל מיני אתגרים, אני למדתי ואני עדיין לומד איך למצוא את המקום של השלווה, המקום הפנימי הזה שכל הרגשות והמחשבות לא מטלטלים אותו. אותה נקודה של עוגן פנימי. ואני מאמין שהחיבור שלי לעוגן הפנימי זה משהו שהוא יקר מפז, וזה משהו שאני יכול לחלוק אותו עם אנשים ונשים וילדים וכל מיני יצורים שמאוד מטלטלת אותם התקופה הזו. והם מאוד, שגרת החיים שלהם מופרעת, ויש הרבה מאיתנו, בינינו, שמתקשים להתמודד עם הדבר הזה ועם הבדידות שהמצב שאנחנו נמצאים בו מעלה, וגם עם הפחד, כל כך הרבה פחדים ודברים שלא הכרנו, ומה יהיה, וכל הדברים האלה. אז זאת מתנה שיש לנו לתת. ואני רציתי להקדיש את המפגש הזה למשהו שאני קורא לו ריפוי העץ המשפחתי. כי בעצם הרבה מאוד מההתמודדויות, או כשאני ניגש לעבודה עם אנשים, הרבה פעמים אני מוצא שמה שאני בעצם מבקש לעשות זה בעצם לפנות את השביל שלהם מכל מיני דברים שמעמיסים על השביל הזה וחוסמים את הדרך שלהם. בשפה של התטא הילינג אפשר לקרוא לזה פשוט לפנות אמונות מגבילות, וזה מאוד מאוד משמעותי. כי ככל שאנחנו מתקדמים ולומדים ועובדים עם עצמנו, אנחנו מגלים כמה אמונות מגבילות יש. ואלה אמונות שמגבילות לגבי היכולת שלי. אני יכול לעשות כך וכך, אבל אני לא יכול לעשות כל כך הרבה דברים. יש המון אמונות שהן דרך ההגדרה של האם אני מגדיר את עצמי כגבר או כאישה או כמשהו שהוא בין לבין בכלל, וזה גם מכתיב דברים מסוימים. לדוגמה, כגבר הרבה מאוד פעמים החברה כך מלמדת אותי שאני לא כל כך יכול לבטא את עצמי בחופשיות, את הרגשות שלי, שאני חייב להיות כל הזמן חזק וצודק וחכם ובשליטה וכל מיני דברים כאלה. וכמובן הרבה מאוד, אני חווה לפחות מההיכרות שלי עם כל מיני חברות שכאישה יש הרבה מאוד דברים אחרים שאני לומדת בעצם שאני יכולה ולא יכולה לעשות. ובכלל, בגלל שבחברה שלנו, בכל זאת עדיין, עם כל ההתקדמות ועם כל הדברים, עדיין בדרך כלל, גברים יכולים להגיע למעמד יותר גבוה בהרבה מאוד אזורים, בהרבה מאוד שדות בתוך החברה שלנו,
אז כל מה שנכון לגבי גברים, לא להביע רגשות, להיות תמיד בשליטה, להיות תמיד ככה עם השכל ולא עם הרגש וכו' וכו', זה נוגע לכולם. כולם מושפעים, גם נשים וגם גברים וגם כל מי שמגדיר את עצמו בין לבין, יש איזושהי נטייה כזאת או איזשהו לחץ מצד החברה להיות כאלה, להיות חזקים כל הזמן, לא להישבר וכו' וכו'. ולמרות שיש בזה גם מהמקום החיובי, כי באמת יש לנו עוצמה אינסופית, אבל אני גם מאמין שלהכיר במקומות של החולשה, להכיר במקומות של כמובן במקומות של הרגש ואיך הוא משפיע ואיזה כוח אדיר ועצום יש לו, אלה גם דברים מאוד מאוד חשובים. ולכן כשאני עובד עם כל מי שבא אליי לטיפול ולליווי, הרבה מאוד פעמים אני נכנס אל תוך האמונות האלה, מתוך מטרה לפנות את הדרך מאמונות מגבילות. ומכיוון שהרבה מאוד מהאמונות האלה מגיעות מהעץ המשפחתי שלנו, אני רוצה היום להזמין אותנו לשלוח ריפוי לעץ המשפחתי שלנו. ודרך העץ המשפחתי בעצם אנחנו מתחברים למעשה למקורות הקדומים של הגנטיקה שלנו, של המשפחה שלנו. ואם נלך הרחק אחורה בזמן, בעצם נגיע לשבטים, נגיע לאבותינו ואימותינו, ולבסוף נגיע, כמובן אם אנחנו מתחברים לסיפור, אבל נגיע לאדם וחווה. וגם אם אני לא נאחז או רואה בסיפור המקראי משהו שאני רואה אותו כאמת לאמיתה, עדיין יש לנו אבות ואימהות קדומים משותפים. וזה גם המדע, אני חושב שיכול להגיד. ואני אומר את כל זה מכיוון שדרך העץ המשפחתי הזה שהולך את כל הדרך הזאת אחורה, למעשה כל בני האדם מחוברים באיזשהו מקום. ולכן עבודה על העץ המשפחתי הזה היא בעצם שליחה של ריפוי לכל העולם. ואני רוצה רגע אחד להקדיש עוד ניגון, ואני מאמין שיכול מאוד להיות שאתם מכירים אותו ותוכלו להצטרף, בין אם זה למילים או לניגון עצמו. איזשהו ניגון שמחבר אותי מאוד מאוד לרגש הזה, למה מחבר אותי, למשפחה שלי, אל המקורות שלי. וכבר עכשיו אני יכול להזמין אותנו פשוט להתחבר אל הלב, אפילו בוא נעשה את זה ממש לרגע קט. חיבור שהוא בצורה טיפונת שונה ממה שאנחנו בדרך כלל לומדים, אבל תביאו את תשומת הלב אל הלב. פשוט רגע אחד אפשר גם להניח יד על הלב, להרגיש את המגע של כף היד. ורגע אחד לשאול את עצמי שאלה, מה חי כרגע בלב שלי? בלב שלך, בלב שלך. כל אחת ואחד מאיתנו לענות על השאלה הזאת כלפי עצמנו, מה חי כרגע בלב שלי? וכמובן כל התשובות נכונות, כל עד הן באמת אותנטיות. אין שום דבר שאנחנו אמורים להרגיש עכשיו. אנחנו לא אמורים כולנו בתאום להרגיש עכשיו אחדות ואחווה ואהבה ושלום פנימי. כל אחת מאיתנו נמצאת כרגע ברגע אחר, ביום, בשבוע, בשנה. אוקיי. ועכשיו אני מזמין אותנו לדמיין כמו מין חוט אנרגטי יפהפה שמהלב זורם כלפי מטה דרך עמוד השדרה, דרך צ'קרת הבסיס אל לב האדמה, אל לב כדור הארץ. חוט של אור שמחבר אותי אל התודעה הגדולה של הפלנטה הזאת, שאני חלק ממנה. ומלב האדמה עולה בחזרה אל הלב שלי. ומהלב עולה מעלה דרך עמוד השדרה, דרך קודקוד הראש, צ'קרת הכתר, וממשיך לעלות עוד ועוד מעלה. דרך השמיים והעננים, הכוכבים, הפלנטות, השכבות של האורות,
הרבים והשונים, האור הזהוב, החומר דמוי הג'לי שיש בו את כל צבעי הקשת, אל מרחב, מישור אינסופי של אור לבן ססגוני ובוהק. האנרגיה של כל מה שישנו, הרוח הגדולה, המסתורין הגדולה. והחוט האנרגטי הזה שמחבר אותנו לשם. והנה זהו ציר שלם שמגיע מלב האדמה אל האינסוף. ואני נמצאת בלב שלו, במרכז שלו. אני נמצא במרכז שלו. ועכשיו, בחזרה אל הלב, אני מזמין אותנו לדמיין שמתוך הלב שלנו יוצאים שני חוטים של אור דרך הזרועות, דרך כפות הידיים. ונדמיין רגע אחד שאנחנו פשוט מחבקות או מחבקים את כל המשפחה שלנו, את כל העולם הזה. עכשיו, מכיוון שיש בינינו כמה וכמה שעכשיו יחד צופים וחלק מהרגע הזה, נדמיין כאילו אנחנו פשוט נותנים ידיים במעגל של ריפוי. ולמרות שאנחנו לא יודעים בדיוק מי נמצא בתוך המעגל הזה, זה מעגל של נשמות של ריפוי. ניקח נשימה אל תוך המרחב הזה, המרחב המקודש שאנחנו יוצרות יחד, שאנחנו יוצרים יחד. שתלתל ניגונים בי, אמי ואבי, ניגונים מזמורים שכוחים, גרעינים גרעינים נשאם לבבי, עתה הם עולים ופורחים, עתה הם שולחים בוערות בדמי, שושהם בעורקיי שלובים, ניגונך אבי ושירייך אמי, בדמי נאורים ושבים, ניגונך אבי ושירייך אמי, בדמי נאורים ושבים. הנה האזין שיר ארצי הזכור, הביע פיהם אלי בת, הנה לי תזמרנה בדמע וזכור, איכה וזמירות של שבת, כל הגה איתם וכל צליל ייעלם, בקולכם הרחוק כי יבוא, עיניי אעצור והריני איתכם מעל חשכת התהום. לה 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 עכשיו אני רוצה להזמין אותנו, ככה נשימה עמוקה, ואני רוצה לשתף איתכם עוד מדיטציה מיוחדת, שנקראת מדיטציית ביצת הזהב, והיא למעשה האופן שבו אני יכול ליצור את השדה שנמצא מסביבי, שדה מגונן, שדה של ריפוי, שנראה כמו פשוט ביצה של אנרגיה של זהב. וכמו שוויאנה סטייבל, המורה שפיתחה את תטא הילינג, מתארת, השדה הזה הוא לא
כמו מעין שריון, ששריון בעצם כאשר מגיעה אנרגיה שלא מיטיבה איתי, היא כמו נתקעת בשריון וחוזרת אחורה. וזה גורם לכמו מין ריקושטים בעצם, או כאילו אני מחזיר למי שמנסה לפגוע בי. אז זאת לא הדרך, אלא זה שדה שעושה, שמתמיר, משנה את האנרגיה, כל אנרגיה שמגיעה לכיווני, במידה והיא אנרגיה שהיא לא מיטיבה, השדה הזה פשוט הופך אותה, מפרק אותה בחזרה לאהבה ללא תנאי. ולכן כל מה שסובב אותי כרגע זה אהבה ללא תנאי. אני רוצה להזמין אותנו, דרך אגב, ביצת הזהב זה דימוי שמלווה את האנושות שלנו ממש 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 מזמנים קדמוניים, ויש לאפקט הזה של הצבע של הזהב, יש לו חיבור מאוד מאוד עמוק להוויה האנושית. יש משהו בתדר של הזהב שמאוד מאוד מתחבר אלינו, ואני אתן מעט דוגמאות. הזהב מאז ומתמיד סימל את השמש, והשמש היא האנרגיה הזו של אהבה ללא תנאי. השמש מעניקה מהאנרגיה שלה לכולם, ללא תנאי. ואני חושב שכולנו יודעים איך זה מרגיש להיות בימים ארוכים, חשוכים, בתוך הבית סגורים, ומה קורה כשאני יוצא אל השמש, אל האור של השמש, והחמימות של השמש. כמה הדבר הפשוט הזה, הכמעט מובן מאליו, משנה את מצב הרוח, משנה את כל מה שקורה בתוכנו. אז אני רוצה להזמין אותנו, שוב לדמיין, להביא את תשומת הלב אל הלב. אפשר לעצום עיניים אם אנחנו בוחרים, ופשוט לדמות ניצוץ בצבע זהב בלב שלי. ובכל נשימה, הניצוץ הזה כמו זוהר ומתרחב וגדל קצת. אז עם הנשימה הראשונה הוא גדל לגודל של ביצה, ממש ביצה. ובנשימה הבאה הוא גדל עוד יותר לגודל של כמו מין פומלה כזאת. הוא ממש מקיף את כל הלב שלי. ועם עוד נשימה הוא ממש גדל עד שהוא מקיף את כל האזור של החזה והבטן, ממש עד הגרון. ועם עוד נשימה הוא ממש כבר כולל את הראש שלי ואת האגן ואת הרגליים. ועם עוד נשימה, ביצת הזהב הזו בעצם מכסה, כוללת את כל הגוף שלי, את כל הגוף הפיזי שלי, את כל המרחב האנרגטי שלי. והאנרגיה המוזהבת שבתוך השדה הזה, יש בה נעימות, יש בה שלווה, יש בה רוגע, יש בה טוב, יש בה אהבה ללא תנאי. אני רוצה להזמין אותנו בעצם לדמיין את העץ המשפחתי שלנו. לדמיין את הילדים, את הנכדים, אם יש לנו אחים, אחיות, בן או בת הזוג, את ההורים, את הסבים והסבתות. עכשיו כמובן, מכיוון שמדובר בעץ המשפחתי, אין בעצם שום הבדל אם האנשים שהם חלק מהעץ הזה, הם עדיין איתנו בעולם הזה, בגוף הפיזי שלהם, או שהם כבר עברו לשלב אחר של מציאות, והם בעצם אנחנו מתחברים אליהם בצורה של הנשמה שלהם, ולכן העץ הזה ממשיך. אז לדמיין ממש את כל האחים והאחיות של ההורים, של הסבים והסבתות, את כל הקשרים הנשמתיים האלה, המשפחתיים, ולדמיין שכל אחת מהנשמות הללו שהיא חלק מהעץ המשפחתי שלי, גם היא מוקפת באנרגיה זהובה של אהבה ללא תנאי. מכיוון שזו אנרגיה של אהבה ללא תנאי, למעשה אנחנו יכולים, יש לנו את הרשות המלאה הזו פשוט לשלוח לכל אחת ואחד מהם, וכל מתוך העץ הזה,
יש לו את הידיעה של איך לקבל אהבה ללא תנאי, הם יכולים לקבל ולחוש אותה. נאפשר לעצמנו ממש לחוות את החיבורים, את פסי האור האלה שמקרבים ומחברים, או את המרחבים של האהבה שמחברים בינינו לבין כל אחת מהנשמות הללו, ולאפשר לעצמנו לחוות את היציבות הזו, את החיבור, את התחושה האמיתית הזו שאנחנו לא לבד, אנחנו לא מבודדים בעולם הזה. למעשה, אנחנו חלק מרקמה אינסופית ויפהפייה של קשרים, של נשמות, של תודעות. וכל רגש של הודיה, של שמחה, של טוב, שאני יכול למצוא בחיים שלי על כל דבר שיש לי להודות עליו, אני יכול לחלוק את הרגש הזה של ההודיה. פשוט לתת לו מקום רגע, להיות עדים בפני עצמנו איך האנרגיה הזאת פועמת וקורנת מתוכנו החוצה, מנקודת החיבור הפנימית שלנו החוצה. אני רוצה להזמין אותנו להיות עם הדימוי הזה, ולאפשר לעץ להמשיך ולהתרחב עוד ועוד, כמו מין נקודות של אור זהוב כאלה, שהולכות את כל הדרך עד לאדם וחווה, וממשיכות להתפזר עד שהן ממש נוגעות בכל חלק וחלק באנושות, מסביב לכל העולם. ולטובת כל אלה מאיתנו שרוצים להתחבר גם בדרך המוכרת לנו, אני אזמין אותנו עוד פעם לקחת נשימה עמוקה, להביא את תשומת הלב אל הלב, ובעצם אנחנו נשלים את המפגש הזה במעגל ריפוי ככה כהלכתו. להביא את תשומת הלב אל הלב, לדמיין אנרגיה של אהבה אינסופית שמגיעה מלב האדמה, עולה דרך השכבות השונות של האדמה, ובעדינות של נוצה נכנסת דרך כפות הרגליים אל תוך הגוף שלנו. אנחנו נותנים לה רשות.
האנרגיה הזו עולה במעלה עמוד השדרה עד שהיא מגיעה לקודקוד הראש. ושם יוצרת כדור יפה של אור. נביא חלק מהמודעות שלנו אל תוך כדור האור הזה. ונאפשר לעצמנו להיות עדים איך כדור האור עולה מעלה, דרך השמיים, דרך העננים, דרך הכוכבים והגלקסיות, דרך כל היקום כפי שאנחנו מכירים אותו, ודרך שכבות על גבי שכבות של אורות רבים ושונים, אורות בהירים וכהים ועוד אורות בהירים, ודרך אור זהוב, ודרך המישור שמלא בחומר דמוי ג'לי שיש בו את כל צבעי הקשת, הלא הוא חוקי היקום. מעלה, מעלה, עוד ועוד מעלה, אל תוך מישור אינסופי של אור לבן ססגוני בוהק. אנרגיה חיה, פועמת, מצחקקת, של אהבה חובקת כל, אהבה ללא תנאי. כשאנחנו מגיעים אל המרחב הזה, אל המישור השביעי של ההוויה, אל הרוח הגדולה שפועמת בכל הדברים, בואו נבקש שריפוי ואהבה ללא תנאי יגיעו אל כל אחת ואחד מאיתנו, אל כל אהובי נפשנו, שריפוי יגיע אל כל מי ששמו נרשם בזימון למעגל הזה. הזמנתי בעצם את כל הקהילה לשתף את השמות של אותם אנשים שנותנים רשות, נותנות רשות לשליחה של ריפוי. כל אחת ואחד מהם נכללים בתוך הריפוי הזה. ולשלוח את האהבה ללא תנאי שלנו אל כל גרגיר וגרגיר בבריאה הזאת. אל המים, המים באוקיינוסים, בנהרות, בעננים, במעיינות. המים שזורמים בגוף שלנו, בעצים, בכל יצור שחי על פני האדמה הזאת. כל גרגיר של חול, כל חלקיק של אוויר. לשלוח ריפוי על כל יצור שחי בעולם הזה. אלה שאנחנו יכולים לראות ואלה שאנחנו לא יכולים לראות אותם. אל כל אדם שמתמודד כעת עם אתגרים, עם פחד, עם קושי, עם בדידות, עם אתגרים פיזיים, עם אתגרים מנטליים, לכולם לשלוח אהבה ללא תנאי וריפוי לכל מי שנותן רשות. תודה, זה נעשה, זה נעשה, זה נעשה. וניתן לעצמנו להיות עדים איך האנרגיה הזו זורמת ומגיעה ויוצרת ניסים.
שאיפה עמוקה ונשיפה, ונאפשר לעצמנו, לאותו חלק בתודעה שלנו שעד לכל הריפוי הזה, להישטף באור צלול, מעין מים שמימיים צלולים. לשטוף מעלינו כל אנרגיה שאינה משרתת אותנו, כל אנרגיה שאינה שייכת לנו, שאולי התחברנו אליה בתוך העדות לריפוי הזה, לריפוי של כל הבריאה, של כל העולם. ממש תראו את הצלילות הזאת, את האור הזה שעוטף אתכם, פשוט משחרר כל דבר שאינו דרוש, שאינו משרת, אינו שייך לי. וכך צלול ונקי, צלולה ונקייה, נחזיר את המודעות אל הגוף שלנו. נאפשר לעצמנו להיות במודעות, בעדות, לאנרגיית החיים המחודשת שזורמת בגוף שלי כרגע. אנחנו מתחדשים בכל רגע ורגע. בכל רגע אנחנו יכולים להגיד, החיים הרגע התחילו. צליל צליל. אז אני רוצה להודות לכולנו על ההשתתפות, על החיבור, על העשייה המשותפת הזאת, על האופן שבו אנחנו באמת תומכות זו בזו, תומכים זה בזה. לכל הקבוצה המופלאה של מורי תטא הילינג ששותפים למיזם הזה של קהילת תטא הילינג בנתינה לקהל הרחב. לדעתי גם היום יש עוד, כל הזמן קורים כאן דברים בקבוצה, אז אני מזמין אתכם להישאר בהאזנה ולהתעניין במה שקורה כאן. וגם אני מאמין שאפשר לראות הרבה מהלייבים הקודמים ולקבל השראה מכל הדרכים השונות שבהם כל אחת ואחד מאיתנו בעצם מאפשרים למתנה הזו להתבטא בצורה שונה וייחודית. גם ככה לכל חברותיי וחבריי אני ממש שמח לספר שבעוד יומיים אני חוזר לארץ, ביום חמישי, יומיים, 3, בין לבין, אז אחרי כמה ימים הכרחיים, 12 יום נראה לי של בידוד, אני אשמח מאוד מאוד להיפגש, וכנראה עתיד עוד לשתף בקורסים ופעילויות מיוחדות שאני הולך להנחות בזמן שאני בארץ. אני עתיד להיות בארץ בערך 3-4 חודשים. תודה רבה לכולם, לילה טוב לכולנו. ממש ברגעים האלה, דרך אגב, נראיין אחי מתחיל לייב מיוחד של יום שלישי בקבוצה אחרת, הגוף שר, קבוצה שאנחנו שותפים בה, ובמיוחד בכל מה שקשור לתרגיל המיוחד מאוד של שיר הלב. אבל כל אלה אני אתן לכם לגלות לבד. תודה רבה.